שמח מכך שנולדת, אוקיי? שאתה עצוב מזה שאתה... לא, רגע, זה ברור, זה לא רגע, שנייה, רגע. נכון, ואז ההיפוך שלו, אתה עצוב שאתה הולך למות. עכשיו, שמח מכך שנולדת, פירושו, עכשיו תסתכלו, קודם כל זה הזדהות עם הגוף, והשתיים זה לא רק הזדהות עם הגוף, זה אתה גם מייחס משמעות חיובית לקיום הגוף. יום הולדת, אני חוגג יום הולדת, כאילו יש בן אדם אומר, היום יש לי יום הולדת, לא חוגג ולא לא חוגג. יש בן אדם שאומר, לא, אני חוגג את יום הולדת, מה זה אומר חוגג? מבחינתי זה חגיגה שנולדתי. זאת אומרת, הוא שמח מכך שהוא הגיע לכדור הארץ. שלום כדור הארץ, נעים מאוד, שמח, בוא נחגוג את היום שבו הגיעו, היום שבו הצטרפתי לצוות. אוקיי? כן. בסדר, בסדר. ואז שהוא מת, חוגגים משהו אחר. עכשיו, מה הסיפור? עכשיו לכאורה... אז הוא לא חוגג. עכשיו לכאורה... זאת אומרת שהחגיגת יום הולדת היא בעצם לשמוח מכך שנולדת. לשמוח, זאת אומרת, אני שמח שאני בתוך גוף פה, בסיפור פה. עכשיו, לכאורה, אם אתה כל כך שמח, אז למה אתה חוגג יום הולדת פעם בשנה? אתה יכול כל יום לחגוג כשאתה פה. מה אתם אומרים? מה התשובה? מה אתה אומר? אתה נראה לי כזה שחוגג יום הולדת. זה לא ההפך. כל בוקר עם השנה בטוח. לא, אתה חוגג, אני רואה לך שאתה חוגג. אולי השנה? אני חושב שאתה חוגג. ואתם רוגים הכי טוב. אתה רק חוגג יותר ימים בשנה, לא פעם בשנה. סתם. אתה לא חוגג איזה שאתה קיים, אתה לא שמח מזה שאתה קיים. מה? לא. אז למה אתה פה? טוב, לא משנה. זה קשור, ועוד איך שקשור. אני שמחה. אני בשנה האחרונה התחלתי להיות שמחה. עד עכשיו לא חגגתי. אני לא יודע אם זה סימן טוב או שלא תשאר לי טוב מדי. לא, אם את כל כך שמחה, לך את הדרך, אבל צריך לי שתישאר איתך המון זמן. טוב, אז מה הסיבה? אז אם זה כל כך טוב, אז למה חוגגים הולדת פעם בשנה? על הרגע הראשון של החיבור. לא, אבל זה פעם בשנה לפי ה... אני כאילו בקטע של הסיווג הראשון של העולם ה... אבל את לא הבנת מה שאלתי. זה היה כל יום, לא הייתה למה... למה רק פעם בשנה? כן. כי זה קרה ברגע אחד. נכון, אבל אפשר כל יום לחגוג את זה היום, זה קרה גם פעם בחודש, זה קרה גם פעם בשבוע. לא, זה קרה פעם אחת. בשנה. אבל את יכולה כל יום לחגוג, את יכולה... נכון, אבל זה קרה... לא, רגע, סליחה, השאלה שלי לא... הראשון היה פעם אחת. השאלה שלי אבל לא נכונה, השאלה שלי אחרת. אני אמרתי, אם הבן אדם חוגג יום הולדת, זה אומר שהוא שמח מכך שהוא חי בגוף. נכון. אז כל יום אתה יכול לשמח מכך שאתה חי בגוף. נכון, נכון. גם כל יום אתה... נכון, אבל יש כאילו משמעות, כביכול, כאילו משמעות לראשון. לרגע הראשון. כאילו אני, מה שאני חווה זה כאילו משמעות לחיבור הראשוני, ואחר כך כבר יש עוד כל הזמן חיבורים. אם באמת יש... אבל אתה נותן משמעות לחיבור הראשוני בגלל שאתה שמח שאתה חי. אם היית עצוב שאתה חי, היית בוכה ביום הולדת, זאת אומרת, איזה מסכן שנולדתי. עכשיו, אם אתה כל כך שמח מכך שאתה חי, אז תחגוג כל יום, למה אתה חוגג פעם בשנה? בסדר, אבל אתה מקדש יום אחד. למה לא כל יום? אני מסכים איתך שכל יום צריך... קודם כל, אני יכולה להגיד כי אין תקציב. בסדר. יש מחסוך. אבל זאת אותו דבר, התשובה היא ברורה. התשובה היא ברורה, כי אם כל יום אתה תחגוג... אתה הורג אותו. אז אין איזה משמעות בעולם הולדת. לכן עשו את הצמצום כדי שיהיה משמעות לעולם הולדת. נכון. יש מצור לשנה, ובשנה הבסיימת אותי, אם נולדת ביום ראשון, חודש 12, בסדר? אחר שנה, אז אתה חוגג בו ראשון 12, לאחר שנה. כן, אבל אם כל כך טוב לך שאתה חי, יום הולדת פירושו אני שמח מכך שאני מקדש את החיים שלי. אז כמו שאמרת, אם נחגוג את זה כל יום, ולא תהיה משמעות. ככה כדי שיהיה משמעות, צריך לעשות את זה. כמו שאתה אומר, אנחנו בעצם תחגיגי כל יום, אז איזה משמעות יש לחיים? ואז עוד יותר גרוע, כי אתה אומר, מה, אז אני צריך לסבול חצי שנה כדי ליהנות חצי אחר? כי אם אני תמיד אחגוג, אז אני לא יהנה. אז ממש, מה שאני צריך חצי לסבול. אבל אני לא רוצה לסבול, באתי כדי לחגוג. אבל אי אפשר רק לחגוג, כי אז אני לא אחגוג. אני צריך לסבול, אבל לא רוצה לסבול. זה בעיה רצינית. אז יפה, ואז בעצם מדגיש את העניין של הצמצום. כמה שהצמצום הזה הוא בעצם, זאת אומרת, זה מברר את העניין של הצמצום, כל מה שאמרנו. נניח. אין טוב בלי רע. עכשיו בוא נניח, אבל אתם מבינים את העניין? כי בן אדם רוצה בעיקרון לחגוג. אף אחד לא חוגג יום הולדת בגלל הימים שהוא סובל.
הוא חוגג יום הולדת בגלל הימים שהוא נהנה. אבל יש פה בעיה, כי אם אתה חושב שהחיים נועדו כדי ליהנות, אז תחגוג כל יום, אבל אם אתה תחגוג כל יום, אז גם לא תהיה משמעות לחגיגה. לכן אתה יוצר לעצמך סבל באופן מודע, כדי שאחר כך תוכל ליהנות מהחגיגה. אבל זה לא הגיוני, כי אם אתה רוצה בסוף ליהנות מהחגיגה, אז תחגוג כמה שיותר, אבל אם אתה תחגוג כמה שיותר, אם יהיה רק טוב, אז לא יהיה טוב. זה הפרדוקס. כן, אבל זה מבלס, לא? כי אתה גם רוצה ליהנות, ואתה גם יודע שאם רק תהנה, לא תהנה. אז זה עוד יותר בעיה, אז תגיד לך שאתה רוצה ליהנות, וכדי ליהנות אתה חייב לסבול. יש איזה מישהו במודע חושבת לכך, עשה הכל טפס. תגיד לך מי חושב את זה במודע. אלא אם כן אתה רוכש. מעכשיו, אבל אתה חושב את זה באופן מודע. אלא אם כן אתה רוכש את מה שאתה מציע בעצם. אני לא מציע כלום. מה שאני מבין, עכשיו בוא נתקדם. בכל מקרה, מה אנחנו בעצם למדים מכך? שאחד הסיבות שאנשים חוגגים במולדת, זה כדי לחפר על ההבנות שלהם. מה זה אומר? איך הגעתי לזה? איך הגעתי לזה? הבן אדם יש לו הבנות, מה זאת אומרת הבנות? יש לו איסורים בצער. יש לו בעיה בחיים. עכשיו, שהוא חוגג יום הולדת, זה בעצם, הוא גורם לעצמו לחשוב שהחיים זה משהו חשוב. ואז, הרי נגיד בן אדם סובל, אז הוא מרגיש רע. אז אומרים לו, תגיד העיקר שאני חי. נכון? יש כאלה טוב, נקרא, כאלה, אם אני קם בבוקר ואני חי, תודה לאל. עכשיו, האנשים כאלה, הם חוגגים המון, הם חוגגים את יום הולדת חזק. למה? כי אצלם, היהולדת, החיים, זה משהו מאוד חשוב. זאת אומרת, החוויה של היום הולדת היא בעצם גם סוג של שטיפת מוח חברתית שמפמפמת לבן אדם כמה חשוב לחיות. כן, נגיד, היו אומרים לו, מה זה משנה בכלל שלנו? אתה למה שנחגוג לך יום הולדת? יותר טוב שלא היית בא. זה נגיד, בשביל מה להתאמץ? זאת אומרת, שחוגגים ליום הולדת ומפמפמים ליום הולדת ומולדת ומולדת, אומרים לו, תראה, נולדת, איזה לך אנחנו שמחים שנולדת, רק שלא תיזהר לו למות. ואז זה נותן את המשמעות של החיים. עכשיו, ברגע שהחיים נהיים דבר יותר קדוש, ממילא זה מחפר לך על ההבנות. מה זאת אומרת? זה כאילו גורם לך לסבול פחות מהחוויות היומיומיות. כי אתה כאילו מעלה בסולם הערכים את היתרון של החיים. כי נגיד אתה חי... זה גורם לך לסבול יותר. דווקא כשאתה מבין שיש לך בחירה, אז אתה פחות סובל מהחיים. רגע. דווקא בגלל שאתה נאחז בחיים וחושב שזה דבר כזה קדוש, אז אתה יותר סובל. תראה מה אמרתי רב? שאמרת ש... תראי, מבית מסוים... לא, אבל את הבנת למה? מסביר עוד פעם, נגיד בן אדם רע לו, פיתרו אותו, סיפורים, בסדר? זה החסרונות של החיים שלו. מה היתרונות של החיים שלו? שהוא חי. יפה, עכשיו השאלה היא כמה משמעות הוא מייחס לחיים כחיים. ככל שהוא נותן יותר משמעות, ככה הוא סובל יותר. לא, ככל שהוא נותן יותר משמעות חיובית לזה שהוא חי, ככה פחות, ככה הוא פחות סובל. כי הוא חי. בגלל שגם דווקא שהוא פחות סובל, כי אם הוא יודע שיש לו בחירה, אז הוא כאילו, אז זה משחרר אותו. מה זה קשור לבחירה? מה זה קשור לבחירה? אם כאילו, הוא לא חושב שהחיים כזה חשוב, הוא חושב שהוא יכול גם לחסל אותם בכל שנייה. לא, הוא חושב שהחיים זה חשוב. אז הוא חושב שהוא צריך לסבול, ואז הוא סבבה. אני מסכים איתה. אני מסכים. עוד פעם. לא, את מדברת, את אומרת משהו אחר, שככל שהוא חושב שהחיים יותר חשובים, כך בעצם הוא יותר מפחד לאבד אותם. לא, כך הוא יותר מוכן לסבול בשבילהם. נכון. ובגלל שהוא יותר מוכן לסבול, אז הוא סובל יותר. לא, אז הוא נהנה. לא, הבנתי מה את אומרת, אני מבין מה היא אומרת. היא אומרת שככל שבן אדם יותר מקדש את החיים, כך הוא סובל יותר. למה? היא אומרת משהו נכון. למה? נגיד אנשים מקדשים את החיים, ואז נגיד הם לוקחים תרופות מאריכות חיים, ואז מה קורה? הם סובלים יותר. יש להם עכשיו עוד 5 שנים לסבול עם תרופות מאריכות חיים. אבל אם נגיד, יאללה, מה צריך לחיות? נגיד שהוא לוקחים את אריאל שרון ומנתקים אותו, אז לא סובל כמה שנים פחות. זאת אומרת שכשהילדים שלו חוגגים ליום הולדת, הם בעצם חוגגים לעוד שנת סבל, לשנת סבל הבאה. כאילו, אל תמות, אתה סבול למען החיים. את צודקת. אבל זה סבל מהיבט מסוים, נכון? כי אתה, ככל שאתה יותר מקדש את החיים, אתה גם מתאמץ יותר למענם, אתה גם סובל יותר. אבל מהיבט שני, זה מתקזז לך, כי אתה אומר זה למען מטרה מאוד חשובה. בוא נגיד, הסבל שאתה בוחר לסבול, זה נכון, אבל אם כבר סבלת, אתה אומר לפחות אני חי. עכשיו, איך זה קשור לסיפור של להביא ילדים, של ילדים, יום הולדת? כי אם אתה מקדש את יום הולדת, אז מה אתה מנסה לעשות? הולדת. כן.
עוד ילדים, שיהיה עוד חיים, עוד חיים, עוד חיים, עוד חיים. ובאמת, אנשים דיכאוניים, בעלו שמביאים ילדים בדרך כלל, הם מוצאים בדיכאון. למה? כי אין להם עכשיו זמן לחשוב למה חיים. נכון. הם למעלה. יש להם משקעת עלי שלהם, רוץ. נכון, ואז מגיע שמגיעים בגיל של שם לעזב את הבית, מה כן? נכון. ואז יש הרבה גירושים. ואז זה דבר. לא, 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 כי אז ההורים, מה יש לו ביחד לעשות? סתם קראתי במעמד. יפה מאוד. טוב, כן. אם אתה מקדש את החיים, הרי כל פחד הוא בסופו של דבר פחד מוות, נכון? הרבה פחדים שלך הם קשורים איכשהו לפחד מוות. זה נחמד. בהתחלה אמרת כל פחד, אז אתה אמרת הרבה פחדים. זה נחמד שאתה מחליף גרסאות בזמן אמת, נו. אולי לא, אולי רק חלק, אולי קצת, אולי חצי. תגיד חלק. למה לך להתחייב על אמפה? תגיד חלק. חלק מהפחדים. ואז זה גורם לך, אם אתה מקדש לחיים, זה גורם לך יותר לפחד מהפחדים מצד שני. לא, אבל אם לא תפחד מזה, תפחד על משהו אחר. לא משנה, בסוף תפחד בכל מקרה. אני אומר שכשאתה לוקח את החיים ברצינות, אתה לוקח גם את הבעיות שלך ברצינות. בדיוק. זה מה שאני ניסתה להגיד בהתחלה. עכשיו תסביר את ההיפוך. למה כשאתה לוקח את החיים ברצינות, אתה לוקח את הבעיות פחות ברצינות? כי אתה מייחס יותר חשיבות לעצם הקיום מאשר ל... אתה אומר, העיקר שאני חי, מה אכפת לי מה בעיות? העיקר שאני חי, עוד יום לנשום אוויר, עוד עצם. אתה למה סדר העדיפות שלך? זאת אומרת, אם הקיום שלך באמת בא... אם באמת יש סדר והצורות הן כאילו פחות מעצם הקיום, אז זה נכון מה שאתה אומר. נניח. טוב, מי רוצה להוסיף? נו, מישהו חושב משהו על ימי הולדת? תגידי את משהו על יום הולדת. נו, מה את אומרת? מה הבנת? מה הבנת? כן, מה הבנת? שבעצם חוגגים יום הולדת, בעצם, מעצם לחגוג יום הולדת, בעצם אתה חוגג את הנפרדות. אתה חוגג את ה... נפרדות ספציפית, אפילו. נפרדות ספציפית של הגוף, בעצם שאתה בעצם מקדש את הגוף, את ההולדת שלך בגוף הזה. ואתה יכול גם להזדהות בעצם עם הגוף, זה הזדהות עם הגוף, עם הקיום בגוף הזה, מצד אחד. ומצד שני, שלא דיברנו עליו כל כך. לא. ועליו דווקא הייתי רוצה שתרחיב ותחדד, על ההולדת, ההולדת האמיתית. זאת אומרת, מה זה מבחינת יום הולדת, לא בהקשר של החוויה של הגוף, להיוולד לעולם של העבדות, להכיל את זה. להיוולד לעולם של מה? לא, להכיל את בית הפכים או כל ה... טוב, אז רבי נחמן אומר כזה דבר, אומר, כל בן אדם צריך למעט בכבוד עצמו, להרבות בכבוד המקום. זאת אומרת, תפסיק לחשוב על עצמך, תחשוב פחות, תחשוב יותר על הכבוד של אלוהים. רבי נחמן אומר, מי שרודף אחרי הכבוד, אז הוא זוכה רק לכבוד של מלכים. מה זאת אומרת של מלכים? שפעם עושים כרצונו, פעם לא כרצונו. אבל אם הוא לא מודף אחרי הכבוד, אז הוא זוכה לכבוד של אלוהים. מה זאת אומרת לכבוד של אלוהים? שתמיד הכל מה שהוא רוצה זה קורה. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? איך בן אדם יכול לזכות לכבוד של אלוהים? איך בן אדם יכול לזכות למצב שהוא ירגיש שמכבדים אותו כאילו הוא אלוהים? איך אפשר לזכות? ותכף תראו איך זה מתחבר. רבי נחמן אומר, אי אפשר לזכות לכבוד הזה, אלא על ידי תשובה. אתה חייב לחזור בתשובה, ואז אתה תזכה לכבוד אלוהים. ומה זה אומר לחזור בתשובה? מה זה אומר? אז מה כתוב? ועיקר התשובה, מה זה עיקר התשובה? שישמע בזיונו, ידום וישתוק. כשמישהו מקלל אותך, מבזה אותך, תשמע, אל תברח, תשמע ותשתוק. זה גם נחמד. תשמע וישתוק, למה לשתוק? אמר, ישמע בזיונו, ידום וישתוק. אז רבי נחמן אומר שאתה צריך, רבי נחמן אומר שאם אתה רוצה לזכות לכבוד אלוהים, אתה צריך לעשות, להתחיל לתרגל שכשמבזים אותך אתה שותק. עכשיו מה זה מבזים אותך? לא דווקא מישהו שמקלל אותך. כל דבר שקורה נגד רצונך זה ביזוי, זה כאילו המציאות מבזה אותך. אתה אומר אני רוצה משהו, המציאות אומרת לא רוצה, לא שמה עליך. אתה עכשיו תלך יותר רחוק. לא נותן לך מה שאתה רוצה, מבזה אותך, לא שמים עליך. אז אתה צריך לשתוק. למה? אפשר להסביר. למה לשתוק? אז ככה תזכה לכבוד של אלוהים. ומה זאת אומרת לשתוק? לשתוק. בוא נתחיל את זה. רגע, עכשיו רגע, רבי נחמן נסביר מה קורה, למה, מה זה קשור, מה קשור. רבי נחמן אומר, הכבוד זה כף וכף זה כתר, רבי נחמן אומר גם. אהיה דה אנה זמין למהווה.
אהיה, יש משהו שמושג ביהדות שנקרא אהיה, אני יהיה. מה זה אהיה? אני הולך להיות. מה רבי נחמן אומר? היינו, קודם התשובה, קודם שבן אדם חזר בתשובה, עדיין אין לו הוויה. רבי נחמן אומר, לפני שבן אדם חזר בתשובה, אין לו הוויה, הוא עוד לא קיים. כאילו, עדיין לא נתהווה בעולם. לפני שבן אדם חזר בתשובה, הוא עוד לא שייך לאלה שקיימים. בספירה שסופרים מי קיים, אם עוד לא חזר בתשובה, מדלגים עליו. זה כאילו כמו שלא סופרים, נגיד כמה אנשים, נגיד כמה אנשים יש בחדר, אז אתה לא סופר את הקיר. אז אומרים, זה ראית, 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 או הנה בן אדם. עכשיו איך יודעים? רואים, הוא חזר בתשובה, מקללים אותו. אם הוא שותק, אז סופרים אותו. אם הוא לא שותק, אז לא, אתה לא סופרים אותך, אתה לא שותק. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? מי שעוד לא חזר בתשובה, אין לו הוויה, עדיין לא נצרבה בעולם. למה? ולמה עדיין לא נצרבה בעולם? למה לא סופרים אותו? למה לא מכשילים אותו? כי טוב לו שלא נברא מי שנברא. היה עוד טוב שלא נולד. לכן, איך אנחנו יכולים לספור אותו בספירה של אלה שקיימים, אם היה יותר טוב, הוא בכלל בג של המערכת, היה יותר טוב שלא יהיה בו. זה כמו נגיד שאומרים, נגיד ילד שאומרים שלא אומרים לו הבאנו אותך בטעות, אז אומרים, הבן אדם הזה בא בטעות. היה יותר טוב, נוח לו שלא נברא משנברא, היה יותר טוב שלא היה נברא. רבי נחמן אומר, וכשבא לטהר את עצמו ולעשות תשובה, כשבן אדם הולך מתכנן לחזור בתשובה, אז הוא בבחינת אהיה, הוא רק מתכונן להיות. אומר, טוב, אני הולך להתחיל להיות קיים, הולך לחזור בתשובה, למה? כדי להיות קיים. היינו, שיהיה לו הוויה בעולם. יש לך סיפורי מעשיות? תביא את הספר, מהספר הלבן. טוב, לא פה, לא פה. יש לי. אז תביא. אוקיי, וכשבא לתאר את עצמו ולעשות תשובה, אז הוא בבחינת היינו, שיהיה לו הוויה בעולם, היינו, אני זמין למה... למה הוא מתכוון...